חברים, עכשיו רוקדים עם כוכבים. בגמר שלנו עמנואל שמחון ואילי שמחון, השמנים. שתי אחים מתמודדים מנהריה, מנהריה. וקדימה, עמנואל, איך קוראים לריקוד שלך? קוראים לה עצב. עצב? לא, אלזוון. אלזוון. קדימה, תרקדי לנו. Let it go. תודה רבה לך, אוי ואוי. תודה רבה לך עמנואל שמחון על ביצועך. ובכן, נעבור עכשיו לאילי. השמן. קדימה. יאללה. איך קוראים לריקוד שלך? טרופית. טרופית? כן. קדימה, תרקוד לנו טרופית, אחי. טרופית השתייה. נכון. אני לא אפוס. כל טרופית נסתכל על הראש. נסתכל על הדומנים, תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוק. תחתונים וקרוס. סתם האדום. תחתונים וקרוס. אני לא אפוס. דוני קרוקס. דוני פלוקס. תודה רבה לך אילי על ביצועך. ובכן, חריג, קטע חריג, גם המנחה הולך לרקוד ולהשתתף איתכם בתחרות. גם המנחה ישיר. הריקוד שלי נקרא אוקיי. אוקיי. מתחיל. Oh yeah, oh yeah, אבא, בבא, yeah. איך עושים רגע? קופצה על הראש. ואנחנו עוברים לשיר הסמבה, סמבה, סמבה. ונגמר. טוב, בגלל שהצטרפתי לתחרות, גם אני הוספתי בפתקים. בואו נלך לראות מי המנצח. טוב, אז בואו נראה. עמנואל, אני ואילי השתתפנו בגמר. בואו נראה מי המנצח הסופי. והיא מכניסה את היד. והיא פותחת את הפתק, והמנצח הוא... אוי! אילי! עוד פעם! אילי... לא, אל תתבאסי. אלנה.